הן לא קצת מבהילות? כמה זמן ביום מבלה הורה ממוצע עם הילדים שלו? לפי הידיעה הכי נקראת בערוץ המשפחה בטלגרף, בערך אותה כמות זמן שהוא משקיע בתדלוק האוטו בדרך לעבודה. סקר שנערך בבריטניה לרגל שבוע המשפחה הבינלאומי שיצוין שם בשבוע הבא, מגלה שלא רק שהורים מבלים פחות ופחות זמן עם ילדיהם, אלא גם שהם אינם יכולים להאשים בכך את שעות העבודה. למעשה, הסיבה המרכזית שסיפקו הורים למיעוט השעות, היא שבילוי עם הילדים משמעו בזבוז כסף, כפי שהעידו 68% מהנשאלים. ההורה הבריטי הממוצע מבלה עם ילדיו 49 דקות ביום. הכוונה היא לזמן איכות של משחק או שיחה, ולא הסעה בדרך לגן או טיפול שגרתי. אצלנו המצב חמור עוד יותר. אם לפני עשור ההורי הישראלי היה מקדיש לילדיו לפחות 3 שעות ביום, כיום זמן האיכות עם הילדים מסתכם ב-14 דקות ביום בממוצע. זה משך הזמן שלוקח לעשן 2 סיגריות או לנסוע ממחלף רוקח לגלילות בשעות העומס. במובן מסוים, התירוץ הבריטי תקף גם במקרה הישראלי. זמן עם הילדים שווה להוצאה כספית, בין אם מדובר בכרטיסי כניסה למשחקיות או הצגות, סרטים והופעות. אנחנו יכולים, במקום לצאת לקניון ולבלות עם הקניון, להחליט שאנחנו עושים הפעלה של הילדים. זה אמנם דורש מאיתנו יותר מאמץ, אבל דרך זה אנחנו לומדים את הילדים לחשוב על תקציב, להגדיר גבולות, לתכנן את העתיד, להיות אנשים שמוכנים לבגרות. להוצאה הכספית על בילוי עם הילד כדאי להוסיף גם את ההוצאה הכספית על תחליפים לבילוי עם הילד, כמו מחשבים, גאדג'טים וצעצועים. אלא שמחקר אמריקני עדכני טען שההתפתחות השכלית והרגשית של ילדים מואצת בעיקר במהלך אינטראקציה עם בני אדם אחרים. כלומר, עדיף לקנות לילד זמן איתכם מאשר זמן עם דורה. כשילדים קטנים יותר, יותר קל להעסיק אותם. אפשר ללכת איתם לספרייה. באמת, כל מה שקשור לעבודות יצירה, זה לא דברים כל כך יקרים, חומרים בבית ודבק וצבעים והרבה דמיון. אפשר להעביר זמן עם מוזיקה, משחקים שהם סביב מוזיקה וסביב ריקוד. זה מעביר הרבה זמן והמון פן, וזה לא עולה כסף. באתר allforfree.co.il תמצאו שלל הצעות לבילויים שאינם עולים אפילו שקל אחד, כמו מופעים, הצגות וסיורים חינמים שמתעדכנים באתר מדי יום. ועכשיו תחזית מזג האוויר, קודם